אירוע קדם סדר להנחיח קולות שבורים, זה אירוע שעורכת כבר שנים רבות המשוררת והסופרת פרופסור חביבה פדיה וחוקרת היהדות. השתתפו בו הפעם קייס ונדה מאזור לחיש, המוזיקאי אבטה בריהון, עיר דלל, שינגן תפילה לשלום על כינור בן 85 שנשא את השואה. אם זה עיר דלל יגיע לבאר שבע, יש תרבות מאוד שמתרימיינת לנו יד קעיד אבו לטיף, הפלטן זיו יחזקאל, נציגי משפחות חטופים, והם ינסו הפעם להביא קולות נוספים אל האירוע הזה השנתי. בוא נשמע את חביבה פדיה מספרת מה מצפה לנו. הקדם סדר זה רעיון שיזמתי לפני כעשור, במטרה להנחיח בציבוריות הישראלית, את המגוון העצום של המסורות המוזיקליות ולקשר אותם לשולחן אחד. השנה אחרי שבר כל כך גדול, אז המטרה של קדם הסדר היא לא להנחיח רק את הקולות המוזיקליים, אלא להנחיח גם את קולות הכאב ולתת מקום לאובדן ולנעדרים בתוך האגדה, שהיא בעצם מעכשיו תהיה תמיד סוג של אגדה אחרת או אגדה חדשה, ושתהיה בה אגדת כאב. אגדת כאב, טוב, כהרגלה, כן, חביבה פדיה יודעת להגדיר את הדברים האלה. הכי מדויק, עכשיו האגדה שלנו, אגדת פסח היא אגדת כאב, אז כאמור בין קטעי המוזיקה השנה התווספו עוד קולות ושיחות, והאירוע יתועד לספרייה אל המזרח של מרכז אלשיך למוזיקה מסורתית בתל אביב. הספרייה הראשונה בישראל שעוצרת ומאגדת ומחדשת את עולמות המוזיקה והפיוט והמיסטיקה מכל התפוצות שלנו. אז זה מחר בבאר שבע, ולסיום תערוכה חדשה שכולם...